מזמור צדה בית. מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. כי שמחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, להישמדם עדי עד, ואתה מרום לעולם אדוני. כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יובדו, יתפרדו כל פועלי אבן, ותרם כרעם קרני, בלותי בשמן רענן, ותבט עיני בשורי, בקמים עלי מרעים, תשמענה אוזני. צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יסגה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולת בו.